חי המלך המשיח, ערב שבת שלום, ערב שבת פרשת ערב. חג שמח. מה אני אומר חג שמח? אתם שואלים. טוב, משתי סיבות. אחד, היום י' באייר. מה זה י' באייר? יפה, י' באייר זה פסח שני. מה זה פסח שני? יש פסח ראשון, אין עוד משהו. אולי יום טוב שני, כמו בחול. אז בואו נסביר לכם. פסח שני זה בגלל מה שקרה במדבר. בני ישראל יוצאים ממצרים, אחרי שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ביד חזקה, עוזר הנטייה, והציל אותה במצרים. הולכים לכיוון הר סיני כדי לקבל את התורה הקדושה. וחלק מעם ישראל הוציאו איתם ביחד, הורד משה רבנו, הורד הקדוש ברוך הוא כמובן, את הקברים של 12 השבטים. ואוטומטית מה? הם נהיו טמאים. אז הם לא יוכלו להקריב את קורבן פסח, לא יוכלו לחגוג חג הפסח כמו שצריך. מגיעים למשה רבנו ושואלים למשה רבנו, רבנו משה, למה נקרא, למה אנחנו צריכים להפסיד בגלל שעשינו את המצווה הזאת? אומר למשה רבנו, אין דבר אבוד, יש פסח שני. יש עוד חג. מה זה אומר? חודש אחרי בדיוק בי"ד אייר, חודש אחרי י"ד ניסן, חוגגים, זה פסח שני, מה זה אומר? חוגגים את פסח, זה אומר, אוכלים מצות, לא עושים את כל החג, ליל הסדר, חול המועד, מימונה, כל הדברים הטובים שיש. אבל מה? אוכלים מצות ונזכרים, זכר, למה שהיה אז, שבני ישראל עשו עוד פעם פסח. וזה הוראה לחיים שלנו, שאין דבר אבוד. קרה לך משהו, ניסית משהו, לא הצלחת, אתה עושה שוב פעם. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שתצליח. והסיבה השנייה שאמרתי לכם חג שמח, זה מפני שמחר חל תדבב באייר. מה זה תדבב באייר? לפני 32 שנה, בבב באייר, שיצא עד בשבת קודש, הכריזו מול פני הרבי שליט"א מלובביץ', מלך המשיח, שיחיה לעולם ועד, את הפעם הראשונה, את הכרזת הקודש של יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. זה השמחה האדירה, והרבי יודע את השירה. אבל מה זה היה בשבת? לא ראו את זה, לא התפרסם ב... ויש גלי לכל העולם, כשידוע שמקבלים את מלכותו של מלך, בפרט מלך המשיח, צריך להתפרסם, זה מתפרסם לכולם. אין מלך ולא עם, אין, זה צריך להתפרסם הכי, הכי, הכי טוב שיש. אז בתדווה באייר, תשנון א', 1991, הרבי שליט"א מלובביץ' מלך המשיח, שהחל עולם ועד, עודד בפעם הראשונה מול, לעיני המצלמות, זה כבר היה אחרי את השבת, לעיני המצלמות, את שירת יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. אז עכשיו עם ישראל, כולם שיר ביחד, דרוש ונתבע מתוך שמחה, מתוך שמחה, כי אין דבר אבוד. את הגאולה האמיתית והשלמה, כמו שתרשנו עד עכשיו, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, את הגאולה האמיתית והשלמה, התגלות, הרבי שליט"א מלובביץ', מלך המשיח, שיחי לעולם ועד, שנכריז בפניו עכשיו ומיד ממש מתוך שמחה ושירה, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. שבת שלום וברכה, משיח עכשיו.